שם. אני רוצה לדבר על דמות אחת שגם, קודם כל, הצטערתי מאוד שהיא נפטרה, וגם עניינה אותי באופן מיוחד, וזה הרב יהודה לייב גרונר, המזכיר של הרבי מלובביץ'. למה עניינה אותי? כי תמיד, במשך שנים, כל התמונות של הרבי מלובביץ' מכל השנים, הוא לידו, זה האיש שלידו. כן, הוא גם, מנפטרי הקורונה, נלחם על חייו תקופה וככה. כן, הרבה התפללו עליו, וזה שם ככה שדיברו עליו בשבועות האחרונים. הוא נפטר ממש בערב החג, בערב ליל הסדר, שוב, מניין אנשים, וגם אחר כך שידרו בשידור חי את הלוויה שלו, הרכב עם הארון נסע ברחובות קראונייץ, הקריה החבדית, ואנשים, לא יודע, יצאו למרפסות, היו שותפים להלוויה כל אחד ממקומו, ועניין אותי, זאת אומרת, הכרתי את הפנים, את השם כמובן, אבל מי בעצם הוא היה? מה הסיפור של האיש שעומד לצד הרבי מלובביץ' כל החיים? אז פשוט פניתי בוואטסאפ לחבר שלי, אחד החברים החבדים, יאיר בורוכוב, ואמרתי לו, תספר לי קצת, אני רוצה לדעת על מה. הוא היה יותר עסקן, איזה איש עשייה. טוב, הוא סופר, הוא איש תקשורת. מי? יאיר בורוכוב, כן. לא, אתה לא מבקש מכל חבדניקי שמכיר. לא, לא, ממי שידעתי שיכתוב לי הודעה מחכימה וכתובה היטב. אבל אני אומר, מי האיש? הוא יותר אחראי היה לתת לרבי מלובביץ' את ארוחת הצהריים שלו, הוא היה מנהל הלשכה, הוא היה חותם על המכתבים, יש עשייה כל כך מגוונת, והיו לו כמה עוזרים, אז הנה, זה מה שהוא כתב לי, אני חשבתי שהוא יענה משהו קצר בכמה משפטים, אבל ממש כתב סוג של הספד, ואמרתי לך שכשקיבלתי את זה בערב החג, שאני חושב שכדאי שנקריא את זה כאן בתוכנית, את יודעת, ובזה אולי אפילו נצא ידי חובה, יש כל כך הרבה אנשים, באמת דמויות, כל כך הרבה אנשים מיוחדים, הנה אחד מהם, אולי המפורסם שבהם, אבל נתחיל לפחות בסיפור שלו. אז כך כותב לי יאיר בורוכוב, לכתוב מי זה הרב גרונר בוואטסאפ, גם ספר זה לא מספיק. אז הנה אני מנסה. הרב גרונר הוא תלמיד חכם גדול, חסיד בעל רגש עצום עם זיכרון נדיר, מאגר בלתי נלאה של סיפורים ומנהגים של החסידות מדורי דורות. אגב, הוא חיבר את ספר המנהגים של חבד, שזה בערך השולחן ערוך שלנו. זה לא ספר של פולקלור, זה עניין רציני מאוד. אגב, בשבילי, סליחה, בבורותי, זה היה חידוש. הנה, אמרתי לך ששאלתי אותו מה היה התפקיד שלו. זה חתיכת עניין בפני עצמו לחבר את הספר הזה. כלומר, תלמיד חכם מאוד גדול. ונוסף לכל אלה, הוא כותב, מדובר באדם רגיש. ויחד עם זאת, הוא נהג בנחישות כשהיה צורך. הוא היה איסוד, אישיות נדירה. הוא גם צאצא של בעל התניה, שזה הרבי שייסד את שושלת חבד. הזכרנו אותו קודם, את זוכרת? יחד עם כל זה, ולצד זה, ואני אומר אולי דווקא בגלל כל זה, הרבי מלובביץ' בחר בו באופן אישי כמזכירו הנאמן. והוא עשה את זה עוד לפני שהרבי מלובביץ' החל לחיים כאדמור באופן רשמי. בו הוא בחר כעוזרו, כמזכירו, וזה אומר הכל. תחשוב על כל מה שעולה לך בראש כשאתה שומע את צמד המילים הרבי מלובביץ', על כל המשתמע מכך, ותמיד יש בצד את הרב גרונר. הוא הכניס והוציא במשך יותר מ-40 שנה מיליוני מכתבים, פתקים ובקשות מכל העולם פנימה אל הרבי, מחסידים, מלא חסידים ואפילו מלא יהודים, וגם החוצה, כלומר לא רק מסרים ושאלות פנימה אלא גם החוצה מהרבי לעולם. את כל היחידויות, כלומר פגישות אישיות, האירועים שבהם הרבי קיבל קהל, הרב גרונר ניווט בעוצמה וברגישות. חלוקת הדולרים המפורסמת של הרבי, חלוקות הדולרים, גם את זה הוא ניהל כשהוא עומד על הרגליים שעות על שעות על שעות. אי אפשר בכלל לדמיין ולספור כמה פעמים, כמה ימים, כמה שעות הוא עמד לצד הרבי ועזר בחלוקה. הגיש לרבי דולר אחרי דולר, הרי זה מפורסם, הדולרים שהרבי מלובביץ' היה מחלק, אבל מישהו נתן לו ליד את הדולר, ואם צריך הוא היה מציג בפניו אישים מיוחדים, ולפעמים נדרש לתווך את דברי הרבי למבקרים, צריך להסביר, זה לא בדיוק בשפה פשוטה, למרות שהרבי מלובביץ' במפגשים האלה דיבר, זה מרתק, זה לא רק מרתק, זה מהפנט לראות איך הוא, ככה לכל אחד מתאים, מילד, ילדה, דרך קשיש, דרך גברת אמריקאית שאומרת רבי זה, דרך נוצרי, באמת כל הסגנונות. והוא כותב, אני כבר לא מדבר על כל התפילות וההתוועדויות, החגים, השבתות, ימים נוראים,
תאריכים מיוחדים שמציינים בחסידות חב"ד. לאורך יותר מ-40 שנה הוא עמד שם ולצד הרבי מלובביץ'. אצלנו קוראים לזה מזכיר, אבל המילה מזכיר מקטינה ומגמדת כאשר מי שאתה אמור לעמוד לצידו הוא אדם בקנה מידה ענק כמו הרבי מלובביץ'. זאת אומרת, אתה אומר מזכיר, טוב, מה דרוש ידע באופיס, כאילו מה, אתה עומד ליד הרבי מלובביץ'. עכשיו, לפני 26 שנים נפטר הרבי מלובביץ' וכותב לנו יאיר בורוכוב שהרב גרונר היה מעין תזכורת חיה ממנו, כמו דרישת שלום מהרבי אלינו החסידים. מכל העולם הזמינו אותו בעשורים האחרונים לכינוסים ולדרשות במטרה לספר, לשתף, להיזכר, להתגעגע ביחד. הוא תמיד היה שם ברגישות ובאדיבות ובחפץ לב. יודעת, מזמינים לאיזה כינוס קטן של כמה חסידים, זה לא רק הצרות של אלפים, ומתקשרים ואומרים, "היי, אתה המזכיר של הרבי, בוא אלינו, אנחנו עושים פה איזה הזכרה קטנה", ותמיד בנדיבות. כל שבוע, מאז פטירת הרבי מלובביץ' ועד לפני שבועיים, כלומר, במשך 26 שנים, הוא היה נוסע אל הקבר של הרבי, מדי יום ראשון, להניח פתקים ובקשות ברכה שיהודים מכל העולם המשיכו לשלוח אל הרבי והעדיפו לעשות זאת באמצעותו. אני נזכר כרגע באחד מזיכרונות הילדות הממש מוקדמים שלי, שאלתי את אבא שלי, תגיד, מי זה האיש הזה שמופיע בכל התמונות של הרבי? אין אף תמונה של הרבי מלובביץ' בלי שרואים אותו מאחורה. זה היה הרב גרונר, הצל של הרבי מלובביץ', והצל של הרבי הוא גם גדול בפני עצמו. אגב, זה נכון, הוא אומר על התמונות. אני השבת הסתכלתי בעיתון כפר חבד, זה העיתון של החבדניקים. חצי מהתמונות בעיתון, העיתון כמובן ירד לדפוס כשהרב גרונר היה בחייו, הוא נפטר בערב החג. אני לא יודע מה יהיה בגיליון הבא, אבל בגיליון הזה, כל תמונה שרואים את הרבי מלובביץ' אופה מצות, מי עומד מאחורה? אותו הרב גרונר, וכן הלאה, ממש. מסיים יאיר בורוכוב את הוואטסאפ, אני מכיר פה הודעת וואטסאפ. ככה ממש הוא שלח בדקות, פטירתו בשבילי היא עוד מסך שיורד עלינו בעולם חשוך מאז הסתלקותו של הרבי מלובביץ', והיום מרגיש לי כאילו עוד חלק חי מהרבי הלך לעולמו, וזה כל כך עצוב לי. פרידה מהרב יהודה גרונר, אחד מנפטרי הקורונה בארצות הברית. טוב, ניגון של חב"ד, נכון? ברור. מלכו נפשי, קומה לכו וסורי, בארץ ציון ויהיה בלי.